בהצלחה, מכבי, אימוני רמת גן. אביבס, אביבס. Bellman, we call Nino! Good job, Nino!
חיפה פעם ראשונה.
רמת גן. Yeah!
בן גרזון. עולם שנייה. כמו מעלת הלב, גרזון שני ברומן. Thank you.
של המסור מחצית. חילוף המגנגן שלי ברמן, קומטה לב. על המגנגן חזק חזק, לשמור, אין סל, אין סל. סיום מחצית ראשונה, מכבי חיפה, 38.